ילמד מוסר בחודש הזה ביותר, ודאי שהוא יהיה הרבה יותר מוסרי וערכי. ומי שנכנס לשנה הבאה הרבה יותר מוסרי וערכי, הוא הרבה יותר ממוזל, עם הרבה יותר סיכוי שיהיה לו שמירה מלמעלה. למה? כי ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא מכפר לכולנו, ביני לבינו. אבל מה שבינינו לבין עצמנו, הקדוש ברוך הוא לא מתערב. אומר הרב הקדוש, הרב אלחנן וסרמן, אומר, כל הדינים הקשים שאתם רואים שקורים פה למטה זה כי לא כיבדנו פה למטה. כל מה שאתם רואים תוצאות מרות למטה זה לא כי יש לנו בעיה עם למעלה. הבעיה עם מה שעשינו למעלה זה אחרי 120, מסתדר איתו. לכן ביום הכיפורים אתה יכול להגיד, סליחה על הכל, אבל מה שבינינו לך הוא מוכן. אבל מה שבינינו, הוא לא יכול להתערב ולבקש מחילה. כל הצרות שאתה רואה שיש למטה, כי ישימו צרות אחד לשני. מאיפה מתחילים כל הצרות? אמרתי את זה נלמד היום. זה לא אני אומר. זה מעיד בעל הספר רוחות צדיקים. הוא מתחיל מהשער הראשון. השער החשוב ביותר, השער הבעייתי ביותר, המידה הקשה ביותר, הבעייתית ביותר, שאם נסיר אותה מנפשנו וגופנו ירון, אני חושב שנסיר 90% מכל הבעיות שיש לנו בחיים או שיצרנו לעצמנו בחיינו. זה מידת הגאווה. שער הגאווה. אורחות צדיקים. שער הראשון, נדבר על מידת הגאווה. ומה טוב שנזדמן תחילה לכל השערים. תראו את לשון אורחות צדיקים. הוא אומר, שער הראשון, נדבר על מידת הגאווה. בואו נדבר על זה. צריך לדבר על זה. לא ללמוד, לדבר על זה. אנחנו לא הולכים ללמוד על זה. אנחנו הולכים לדבר על הדבר הזה שנקרא גאווה. למה? הוא אומר, ומה טוב שנזדמן תחילה לכל השערים. לפני שנלמד את כל יתר השערים הטובים, ענווה ואהבה ורחמים, יש דבר אחד שאומר, אורחות צדיקים, אני רוצה שביחד נלמד משהו שאם נדע להתרחק ממנו, כל היתר יהיה קל ללמוד ולעשות. וככה הוא כותב, מפני חיוב האדם להיבדל ממנה. הוא אומר, קודם כל בוא נלמד ממה להיבדל. כשילד נולד לעולם, אז קודם כל, כל התולדים נולד ילד יהודי. יש לו מה מותר שהוא יאכל, מה מותר שהוא ישתה, מה מותר להשמיע לו, מה מותר להראות לו. יש הבדל בין יהדות לגויים. אנחנו מברכים על זה מוצאי שבת. ברוך המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, מברכים ברוך המבדיל בין קודש לחול. קודם כל בוא נבדיל בין קודש לחול ומרוחות צדיקים. מה ההבדל? מה ההבדלה? קודם כל תוריד את מידת הגאווה. אי אפשר להיות יהודי גאוותן. אי אפשר להיות אהוב אצל השם עם גאווה. אי אפשר. זה מנגד. זאת אומרת, אם אתה יהודי עם גאווה, אתה מאבד אותי, אומר השם. אם אתה יהודי עם גאווה, אתה מאבד את עצמך, אומר השם. זאת אומרת, כדי שלא תגיע לכל העבירות והצרות, ותתייסר ותייסר, ובסוף כולם יתייסרו סביבך, כי אתה כזה, בוא נוריד דבר אחד ממך, את הגאווה שלך. לכן אומר אורחות צדיקים, כי פתח לרעות רבות. בא לי מישהו אומר, תגיד לי רב, ממה להימנע? תגיד, אני סומך עליך, ככה אמר לי רון, תגיד לי דבר אחד שאני אזהר ממנו. אמרתי לו גאווה. יום שבת, נדב הוא שאני יושב בראש השולחן, יושב משמאלי, החתן שלי. משמאלו, הבת שלי. מימיני, אשתי, ההורים שלי, כולם, כל המשפחה, כן? עכשיו אבא שלי, באמת יאמר לזכותו, לא רוצה לשבת בראש, רוצה לשבת ליד הנכדה. אמא שלי, אשתי הבריאה, רוצה... אני יושב, אני מסתכל על השולחן ואני אומר, איזה כיף לשבת כאן ביחד. במיוחד, אף כמה שמעתי יום חמישי. אתם יכולים לשמוע מה שמעתי יום. אני מסיים, אתה יודע, השיעורים שלי 90% על החיים. אני מסיים שיעור בראש העמים. אני יוצא כבר לארמון זו למודיעין, לבר מצווה. בכיכר, בראש העין שם, עוצר אותי איזה בחור באוטו, אומר לי, הרב, אפשר אותך שנייה אחת בצד? אמרתי לו, כן, צדיק, כשאני פשוט ממהר לאירוע, אמר לי, כפרה לך רק דקה. אמרתי לו, טוב, חיים שלי, בוא, אחרי זה נעצור. אומר לי, הרב, אתה יכול לעזור לי? מה קרה, צדיק שלי? אני סובל, אני נשוי כמעט 3 שנים, אני סובל, אני בא לי למות. למה, חיים שלי, מה קרה? אומר, גם בשיעור שדיברת מה זה בכיתי, ראית, קלטת אותי? אמרתי לו, כן.
אומר, תקשיב, אני באמת טוב לי עם אשתי, יש לי אישה טובה, טוב לי. אני מפרנס, אני גבר טוב, אני מרגיש בחורה טובה, באמת. אמרתי לו, חיים, מה השאלה, תגיד לי. אמר לי, אני פעם בשבועיים נמצא אצל חמי. שבוע אצלי, אצל אבא שלי ואמא שלי, שבוע, ככה סיכמנו. שבוע אצל ההורים שלי, שבוע אצל ההורים שלך. נדב, תקשיב. אומר לי, אני מגיע אליהם הביתה, מתיישב בשולחן, אני יודע שאני חצאת עם שריטה היום, רק אני לא יודע איזה שריטה הפעם. כל הזמן הוא אומר, אתה לא יודע מה אתה מדבר. אתה יש לך חלב על השפתיים. אתה עכשיו יצאת מהביצה. די, יש לך... אתה... מי היה? אפס. כל הזמן הוא אומר לי, תקשיב, תקשיב. תקשיב, תלמד. אולי תלמד משהו. הוא אומר, אני יושב עם, עם אשתי. אני כל השולחן בוכה בפנים, מבויש. יום אחד הוא אומר, הגעתי למצב שלפני חודש, כבר נשברתי, התחלתי לבכות. הוא אומר לי, נו, תגיד לי, אתה, סליחה לביטוי, אתה קוף וו, קוף סמך וההמשך. מה אתה, אתה ילדה? מה תהיה גבר? קבל את זה, קבל את האמת ממי שאמרה. אומר הרב, אני לא יודע, הוא מתנשא עליי, מתגאה עליי. אומר, השבת שלי הפכה להיות גיהנום, הרב. הוא אומר, אתה באת לי בדיוק עכשיו על כיבוד הורים, מה אני עושה? אני שבת האחרונה שהייתי אצלם, יצאתי, הדלקתי סיגריה, פעם ראשונה. בחיים שלי, אני מבית דתי מסורתי. בחיים לא חיללתי שבת, אבל לא יכולתי, הייתי, לא מצאתי את עצמי. ואני אומר, תראה מה זה עודד. רבנו בכי בן פקודה כותב, מי הוא אדם ירא שמיים? שהקדוש ברוך הוא אוהבו. אומר, מי שנחמד לאנשים למטה, שבכניסתו מצפים לו. ובכניסתו מצפים לו ובצאתו בוכים אחריו. זה אדם שנכנס אליך הביתה ואתה אומר, יש, הוא הגיע, וואי, חיכיתי לו, וואי, איזה כיף לשבת איתו. כל דקה איתו זה דבש, אתה מנגב דבש, אתה נהנה, ושהוא יוצא אתה אומר, זהו, לא, לא, אין סיבה לשבת. חבל שהוא הלך. אומר את הגמרא, אומר רבנו בכי, אומר, אם אתה אדם כזה, ששמחים בכניסתך ועצובים בצאתך, ודאי שאתה אהוב בשמיים. אנשים אוהבים שאתה בא אליהם. אנשים אוהבים להתארח אצלך. הם מתארחים אצלך והם לא מרגישים שאתה מעליהם. הם מתארחים אצלך והם מרגישים שהם בעל הבית, שהם עקובים לך. אני יושב פעמים בשולחן שלי. מי לא יושב אצלי? כל מה שמישהו אומר, גם אם שמעתי מהפעם, וואו, איזה יופי. מה, פעם ראשונה שמעת? האמת, האמת. שמעתי, אבל איך שסיפרת את זה, לא שמעתי דבר כזה אף פעם. איזה כיף לאדם כזה, שאתה יושב מולו, והוא מרגיש שהוא לא אפס, שהוא לא כלומניק. הוא מרגיש שהוא לא פחות ממך. יהיה לו כיף לשבת לידך. אומרת הגמרא, למה שנו הגאוותן אצל הקדוש ברוך הוא? למה? הרי כתוב, תועבת השם כל גאווה לב. למה הגאוותן כל כך שנו אצל השם? כי מה כתוב? כל שנחמד למטה ואהוב למעלה. שאהוב למטה, נחמד למעלה. איך אני יכול לאהוב אותך אם הבן שלי למטה סובל ממך? איך אני יכול לחבק אותך שהבן שלי למטה בוכה ממך? איך אני יכול לאהוב אותך שאנשים למטה סובלים סביבך? אומרת הגמרא, דעו לכם, אדם גאוותן זה אדם מלא ביצרים, כבוד, מה לא? יצר הרע גדול מהלך גאוותן. לכן אומרת הגמרא, מי שנדבק לגאוותנים, סימן שגם הוא כזה. לא לחינם מלך הזרזיר אצל העורב, כשהוא מין ממינו. זבוב, איפה הולך? איפה שיש? צועה. פרפר, איפה הולך? איפה שיש ריח טוב, פרחים יפים. אומר, דע לך, מפה תלמד. מפה תלמד. אדם גאוותן, מי שיושב סביבו, סימן שהוא כזה. אדם ענוותן, מי שיושב סביבו, סימן שהוא גם הוא כזה. הקדוש ברוך הוא לא סובל גאוותנים, ירון. למה? עתיד הקדוש ברוך הוא להפיל אותם. תדעו לכם. אני אגיד לכם את זה ככה, כדי שלנו את זה תמיד. אני, שאני קורא את זה, אני לא קורא את זה ומעביר את זה, אני קורא את זה ככה. מפני חיוב האדם להיבדל ממנה, כי פתח לרעות רבות. תראו איך הוא ממשיך ואומר, ולא ראינו כזאת לרעה בכל המידות. תראו את לשון אורחות צדיקים. שאני עכשיו מביא למוסך שלך רכב,
מה אתה מגדיר לי שאם הלך באוטו, הלך הכי גרוע? מה אתה מגדיר, ירון? מנוע. מנוע, נכון? אני לא חושב שיש משהו שהוא גרוע ממנוע באוטו אם הולך. לא מדבר על תאונת פח. מדבר על חלק שהלך באוטו. מה החלק הכי, הכי, הכי משמעותי ברכב? מנוע. עכשיו, למה אתה אומר מנוע? כי זה העלות שלו? רגע, שנייה, תשמע לשאלה. אתה אומר מנוע כי זה העלות שלו? או כי מה? שנייה אחת, תנו לירון לענות, אני לא סתם שואל. אוקיי, אוקיי, שנייה, שנייה. אם הפנס היה עולה 100,000 שקל, מנוע 20,000 שקל, והיה הולך מנוע, היית אומר לי, הכי גרוע לך או לא? זו השאלה. הבנתם את השאלה שאלתי אותו? כן. האם הוא אומר לי שהכי גרוע באוטו הלך כי זה לב האוטו, בלעדיו הוא לא מניע, או בגלל הסכום? זו השאלה שאני שואל. אתה אומר עלות. עלות. אתה אומר גם וגם. עוד הבנת את השאלה? למה המנוע זה דבר הכי שהלך באוטו גרוע? בגלל היוקרה שלו? לא חושב בגלל. בלי זה אתה לא יכול לנסוע. המנוע פשוט הרכב לא ייסע. אני אבא לא נסוע. זה לא ברכב. חניאב. הבנתם את השאלה, הבנתי שהבנתם את השאלה. מי אמר את זה? אתה צודק, אבל היה פה תשובה יפה. בלי פנס עוד אפשר לנסוע. דלת שקיבלה מכה, או סתם דוגמה, הווישרים. נגיד שזה עולה 100,000 שקל וישרים. בסדר? המנוע עולה רק 10,000 שקל. אם הלך הווישרים, עדיין אפשר לנסוע באוטו. אי אפשר לנסוע, אם יש גשם, בקיץ. אבל אפשר לנסוע? אי אפשר לנסוע. מה, זאת קיץ פה? בסדר, חיכיתי שיגמר הגשם. בסדר, בוא נתחכם איתך גם. חיכיתי שיגמר שהגשם, אחר כך יהיה אפשר לנסוע? כן. ואם הלך המנוע, אפשר לנסוע עד שלא מתקנים אותו? בסדר. הבנתם רגע את השאלה? בטח. כן, בווישרים. הבנת את השאלה. זאת אומרת, שלא בכדי עניתם פה מנוע, למה? כי זה לב האוטו. לפי התורה, גאווה זה גם מנוע וגם הווישרים וגם הפנס. כי עם גאווה אי אפשר להתקדם, אי אפשר לחיות, אי אפשר לנסוע, אי אפשר לטייל, אי אפשר לצאת, אי אפשר לשבת, אי אפשר לאכול, אי אפשר לישון, אי אפשר כלום. שיש אדם גאוותן זה לא מנוע פנס, זה רכב מושבת. זה גם רכב מכוער. אצל הקדוש ברוך הוא אדם גאוותן זה כל החלקים גמורים. אל תגיד לי, יש לו לב טוב. אם הוא גאוותן, הלב טוב הזה יהיה פועל דקה בשבוע. המעשים שלו תמיד יהיו מכוערים. אל תגיד לי, גאווה הורסת הכל, כל חלקה טובה. זה אומר אורחות צדיקים. מפני חיוב האדם להיבדל ממנה, כי היא פתח לרעות רבות. ולא ראינו כזאת לרע בכל המידות. אין יותר רע ממנה. היא פתח לכל הרע שיש בעולם. מה? אמרתי לו שהוא לא גא. ברוך השם. אני אתן לך דוגמה הכי יקר. אני מאמין שיש לך כמה סוגי חברים. עודד יש לו כמה. ויש לו לא מעט. אני מכיר אותך, אני לא מכיר. אם אני אשאל את עודד, כי אני מכיר את עודד, אני אשאל אותו עודד, מי מהחברים אתה הכי כיף לך לשבת? תחשוב בראש, אחרי שחשבת מי, תחשוב רגע כמה הוא גאוותן או כמה הוא ענוותן. גם אתה תחשוב, אתה תגיע למסקנה שיותר כיף לשבת עם אדם בעל ענווה. למה? כי בעל ענווה לא יפגע בך, לא ירד עליך, לא יתנשא עליך, לא ידרך עליך. הייתי בניו יורק. היה איזה אחד, זה פעם אחרונה שהוא היה לידי. חנצ'וק מכיר אותו. ישבנו בסושי טוקיו. כן? היה בחור שנפל מנכסיו בגלל הקורונה. לא, סליחה. נפל מנכסיו שנתיים לפני הקורונה. סיימנו לאכול מסעדה, במסעדה, היינו 8-9 אנשים, אני, זבולון, אשיר, הפלוני הזה, הפלוני שפגע. היינו אנשים. בא להוציא כסף, אז ההוא, הגאוותן, מה אמר לו? תשאיר, תשאיר, זה גם ככה הכסף האחרון שיש לך. תשאיר. מה אתה עושה פרופוזות עלינו? אתה הלכת להוציא עכשיו את האחרונים או הלוות, כי אין לך. על מי אתה עושה פה הצגות? אין לך, תשאיר. שפיל אותו. מה זה שפיל אותו? ההוא מסכן, נהיה מלבן אדום. מסכן אלבין לגמרי. אני ראיתי את המחזה הזה ואמרתי, פלוני, שלא תעז לשלם פה. אם אתה תשלם פה, אני אקיד כל מה שאכלתי. אנחנו כולנו פה נחלק את זה שווה בשווה, או שאני אשלם. אתה לא משלם. אמר לי, למה?
אמרתי לו, מה זה שווה שתשלם ותזמין וכביכול תארח שיש פה בן אדם שבא לו למות ממך עכשיו? יש פה בן אדם שכל החיים יהיה רעב, שכל החיים יהיה בצער, מה זה שווה? במקום לענות לי, אתה צודק, מה אמר לי? מה, אני עושה לו טובה, זה לא יש... אם הוא עכשיו ישים פה, לא יהיה לו כסף. אמרתי לו, אני מבקש ממך, לכל השיעורים של כל הרבייס, תבוא. אליי אל תבוא יותר. אם אתה לא עושה תשובה ומצטער בפניו, ומבקש סליחה בפניו, ומשנה את עצמך, אל תבוא לשיעורים שלי יותר. אני לא יכול להחזיק או להרשות לעצמי שאחד כמוך יהיה סביבי. זה בשבילי, זה סטיד, זה בושה, אמרתי לו ברוסית, זה בושה. אמר לי, יותר, יותר לא תראה. אתה צחק אנשים כאלה סביבך. אמרת, אתה צודק, לכולם פה יש לב טוב. יש בכיס, אין בכיס, לב טוב יש להם. מה שהם, מה שאתה עשית, הם לא יעשו. אני מעדיף אותם מאותך. כי הם עוד יום אחד יעלו. אתה איפה שאתה לא נמצא, אתה תיפול, תזכור. שנתיים אחרי הגיעה הקורונה. עד היום בארצות הברית לא יודעים איפה הוא נמצא, איפה הוא ברח. כל הנכסים התמוטטו לו. עד היום לא מוצאים אותו. הוא ברח. היה מסתובב עם רכב גג פתוח, שם פול ווליום שירים, נוסע ככה, באוטו. איפה? לא יודעים איפה. כי הגאוותן תמיד נופל. כי הקדוש ברוך הוא משפיל, גאים, עדי ארץ, מגביה שפלים עד מרום. ככל שיותר תשפיל את עצמך, אני אגביה אותך. ככל שיותר תברח מהכבוד, אני אדאג שיכבדו אותך. ככל שיותר אתה תברח מהכבוד, אני אדאג שירדוף אחריך. כי כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. אמר לי פעם אלי יוחנה, שחקן ביתר ירושלים, שאנחנו חברים יותר מ-20 שנה עוד מעט. אמר לי, דע לך, אם הייתי יכול, בתור חילונים, אם הייתי יכול להציע עצה לכל בחור, הייתי אומר לו, אף פעם אל תרדוף אחריה, כי היא תברח ממך. תן לה לרדוף אחריך, שהיא לא תברח ממך. בתור חילוני. אמר לי, מי תרדוף אחריך? סימן שהיא מעריצה אותך, היא רוצה אותך. אם אתה תרדוף אחריה, היא עוד תשחק בלב שלך. היא תתעתע בך. היא תעשה ממך פורפרה. חילוני מבין את זה בקשר של גברים נשים. התורה מבינה את זה. אם אתה תרדוף אחרי הכבוד ותחפש אותו בכל מחיר, הוא יברח ממך. אבל אם אתה תברח מהכבוד, הוא עוד יחפש אותך, ימצא אותך וירדוף אחריך. כשאתה מגיע לאיזה מקום, אף פעם אל תחפש שיכבדו אותך. כי בסוף אם לא תחפש, תקבל את הכבוד הכי גדול. גם מבני אדם, גם מבורא עולם. אבל אם תחפש את הכבוד, לא יהיה לך חיים לא כאן ולא שם. כי אם חס ושלום, אתה תחפש כבוד ולא תקבל, אתה תישב, אוכל מתוק ויהיה לך מר. אני מכיר בן אדם, ישב איתי, אמר לי, הרב, אני חולה. אני חולה אירון. אמרתי לו, מה אתה חולה? היה איתי בכולל. אמר לי, רבי רונן, אני ואתה חברים, עוד שהיינו חילונים. אני לא אגיד את זה אף אחד, כי אני מתבייש. אתה יודע, אני בעל גאווה. אמרתי לו, עצם זה שאתה אומר שאתה בעל גאווה, יש לך סיכוי עוד לשרוד. אמר לי, כפרה עליך, רבי רונן, תעזור לי, מה? אני חולה. אמרתי לו, מה אתה חולה? אומר, אתה יודע, אני מדי פעם נותן דבר פה תורה, דבר פה תורה. לפעמים אני מדבר, ואז קוראים לי בשם שטיפלוני, ואני מת מזה. אומר, נכנסתי לקפות בסוכות. ולכולם נתנו את הזכות, לקרוא את המזמור, להחזיק את ה... לא, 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 לא אמרו את השם שלי, הרב. אמרתי לנו, אז מה? לא, זה ממית אותי, כאילו מה, הפלוני הוא יותר טוב ממני. כאילו מי הוא לידי? אני פה תרמתי, אני פה עשיתי. הרב, למה? אמרתי לו, צדיק, מה אתה מחפש כבוד? אמרתי לך, אני חולה. אמרתי לו, בוא אני ואתה נלמד אורחות צדיקים רק שער הגאווה והנבה. נתחיל עם הפסול ונעבור למה שהשם אוהב. בן פורת יוסף, בן פורת, אני לא יודע, איך הוא אמר לי לפני, תחילת שנה הזו. כן, הסוכות הזה, הוא היה אצלי. כן, סוכות האחרון הוא היה אצלי באיזה יום אחד בבוקר. איך הוא אמר לי, לא התרפאתי לגמרי, אבל אני חצי, אני פחות חולה חצי. אני כבר שורד את זה שלא מכבדים אותי. אתה יודע מה זה, בן אדם עודד, נכנס לאיזה מקום, והוא מחכה שכולם יקרום בשבילו, יכבדו אותו, יגידו את השם שלו, ולא אומרים, בא לו למות. בא לו למות. אחד כזה לא משנה איך הוא יחיה, מה יהיה לו, הוא מרגיש שאין לו כלום. לא שווה לו כלום. אני, היה לי ויכוח לפני כמה שנים בין שני אבות. הוא אומר, אני מגיע להיות סנדק, אני קניתי להם בית.
האבא של הבחור אומר, אני מגיע להיות סנדק, מה זה? קודם כל נותנים לאבא של הבן. מה זה? הבן שלא יכבד אותי, אני לא אבוא. זה אמר, אבל מי קנה להם בית? אני. אמרתי, איזה בושה שיש שני אנשים כאלה ביהדות. אמרתי לפלוני, תביא לי אותם, אני רוצה לשבת איתם. ישבו אצלי, במשרד. אמרתי, תגיד לי, מה הטענה שלך לשבת סנדק? מה לי, קניתי להם בית, לא מגיע לי כבוד. מה הטענה שלך לשבת סנדק? הוא אומר, אני אבא של הבן, לא מגיע לי כבוד, גם אני סביב שלהם. לא קניתי בית, עשיתי להם דברים אחרים, עשיתי. אמרתי, תראו מה זה. תראו מה זה, אמרתי. בשביל 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, אתם מתווכרים? כאילו בשביל שמחר מישהו יגיד, אבא של פלוני ישב סנדק, אבא שלה ישב סנדק, בשביל זה? אמרת, תגיד לי, אתה חושב שמי שיושב סנדק, או אם, אתה חושב שזה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? אתה הרי אדם מאמין. אתה לא מתבייש ככה לצייר את הילד, נולד לכם נכד. ככה, על זה מתבקרים ורבים. על מי ישב סנדק? צריך לריב, להגיד, תישב אתה סנדק. אתה אומר, אני יישב. אז איך, לא משנה, הרוי האבא של הקלה אמר, אם הוא יושב סנדק, אני לא בא לברית. אמרת, תגיד לי, אתה משוגע? אתה משוגע? אתה מסוגל לשבת בכיסא שמישהו אחר יושב בצער בגללך? מה הוא אמר לי? והוא מסוגל לשבת שאני אהיה בצער? אמרתי לו, לא, אני לא פונה אליך, אני פונה לשניכם שאתם לא בסדר. אז ההוא, תראה מה זה מהגאווה. מה אמר לי אבא של הקלה? טוב, אם זה ככה שישב מישהו, לא, לא, לא הוא ולא אני, ניטרלי. אמר לי, תראה מה זה. תראה מה זה. תראה מה זה. רק לא הוא. שלא יגידו מחר, כיבדו אותו ולא כיבדו אותי. תגידי, אתה משוגע, אמרתי לו. זהו, תקשיב, עכשיו הברית הזאת, הוא לא ייהנה ממנה. הוא לא... מישהו מהברית הזאת, יפקו אנשים בברית. אומר השם, לכן אני שונא את הגאוותנים. כי לא משנה מה היא נותן להם. הם תמיד מוצאים סיבה לדרוך על אחרים ולהיות מבסוטים מה שנתתי להם בחיים. לא טוב להם. ובגלל שכל כך לא טוב להם, הרי לא טוב לסביבה שלהם. בגלל שלא טוב לסביבה שלהם, לא יהיה טוב להם בסוף. הם יפלו. הם יפלו. לכן צריך האדם להתחכם, להניגם, אל המנהג הראוי, ולדחות אותם ממקום במקום שאינה ראויה בו. כל מקום שנכנס לך מצב של גאווה וכבוד, עודד, דחוף. לא רוצה את זה. לא רוצה. יש לי בחור, שנה שעברה, 40 לייבים תרם לארגון. 40 לייבים. 40 לייבים שהוא מצולם, לא משנה, אמר לי, יש לך סכום, צא לדרך, שנה שעברה, מי שזוכר את האלול שעבר, אלול שעבר, כולל 10 ימי תשובה, 40 יום היה כפולים כל יום לייבים. כל יום כפול. אדם הזמין שיעור, נתנו לו מתנה לייב. אדם רוצה להזמין שיעור, לא צריך, אין לך, יש תורם עם לייב. יש תורם 100,000 שקל, תרם ללייבים. אמר לי, אם אתה תגיד לי תודה, או תזכיר את שמי, זו פעם אחרונה ששמעת ממני ואותי. אני בלי כוונה, מהכרת הטוב, אמרתי לו תודה רבה, אמר לי, הבנתי. עשה איתי ברוגז. אמר לי, אני אוהב אותך, מכבד אותך, ביקשתי בלי תודה. אמרתי לו, אבל למה? אמר לי, אני רוצה לעבוד על הגאווה שלי, שלא תהיה בגאווה. אם אתה תגיד לי תודה, יהיה לגע הגאווה שלי. יש לי בחור שבאחד השיעורים אמרתי לגבי אוטו, אז הוא דאג להחליף לי אוטו. אני וכן שכשאנחנו להביא את האוטו, אמר לי בטלפון, אמר לי, תקשיב, אני נותן לך להחליף את האוטו, כי זה לא לך, זה לעם ישראל. האוטו הזה לא משרת אותך, משרת את עם ישראל. אבל אם תזכיר אותי ותגיד לי תודה, מצידי תיסע באוטובוס. בסדר. אמרתי לו, בסדר. שלא תהיה, אתה רוצה להגיד תודה, תגיד תודה להשם, לא לי. אמר לי, תודה להשם ששלח אותך. אל תתחיל, אמר לי. למה? אני לא רוצה ליפול בגאווה. אני יודע, אצל הקדוש ברוך הוא יש דבר שנוא על הדבר, כי זה שנוא. הוא לא אוהב את זה. אנשים שחושבים שמה שעכשיו עשיתי, אני עשיתי. השם לא אוהב את זה. השם רוצה שתגיד מה שעכשיו עשיתי, השם זיכה אותי לעשות. מה שעכשיו קיבלתי או קניתי, השם זיכה אותי לקנות.
באמת, תרגיש בלב שזה לא אתה אומר השם, אני זכה אותך לעוד. תרגיש שזה אתה, מה שהשגת ייפול. ייפול. גאווה? גאווה זה יד וכף יד. איך אני יודע? גאווה בגימטריה 15. 15 זה 1. 1 זה יד. ה-5 זה כף יד. אומר השם, תתחיל להיות עם גאווה, אני אקח לך את היד ואני אפתח לך אותה, וכל מה שאני אפיל לך, ייפול לך מלמטה. אבל אם ענווה, ענווה זה לא פותח יד, אני אעשה לך, אני זה. ענווה, איך אדם, אדם, תחנונים, בתחנונים ידבר רעש, שאדם צריך צדקה, איך הוא בא? תן לי! הוא לא עושה ככה, נכון? תביא לי! איך הוא עושה? אתה יכול להביא לי משהו? שמתם לב למבקש... שלא נדע. אדם שמתבייש ומבקש זכה אומר, אתה יכול לעזור לי משהו? הוא מקווץ את ידו, מקווץ את היד שלו מהבושה. אתה יכול להביא לי משהו? גם כשאתה בא לשים משהו ביד, אז איך אתה עושה? אתה עושה ככה. אתה עושה ככה שזה יישאר. אתה שם עכשיו פה משהו, זה נפתח, זה הכל ייפול. לכן אדם, מה אדם? איך אדם מבקש? איך אדם מבקש? השם ישמור אתכם רבנו. הרב ישראל, כן, כן. לכן אדם שמבקש, מבקש, איך הוא מבקש, עודדוש, איך הוא מבקש? ככה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תהיה, תהיה עם יד אחת וכף יד. איך? אל תבוא עם ה... ראית פעם אדם מרביץ ככה? ככה מרביץ? לא. איך הוא מרביץ? פותח את הידיים. אומר השם, תהיה, יש לך יד, 15 גאווה, 1 ו-5, אתה תהיה ככה עם אנשים, הכל בסוף ייפול לך. הכל ייפול לך. תנסה להחזיק ככה מים, הכל ייפול. תעשה ככה, מים יחזור, אני אחזיק לך את המים. ענווה. ענווה. לכן הגאווה היא המטבע אשר פסל המלך הגדול ברוך הוא, והזהירנו עליה בתורתו, כמו שנאמר, ישמר לך פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים. רבותיי, ירון, פה נשאלת שאלה יפה, יש מדרש יפה על זה. המדרש שואל שאלה כזו. שים לב מה, מה, מה מביא אורחות צדיקים. הגאווה היא המטבע אשר פסל המלך הגדול ברוך הוא. מה זה המטבע? למה מלשון מטבע? מי יענה לי פה? למה לא שטר? למה לא, לא יודע מה? למה המטבע? מי יכול לגע... להיכנס איתי ל... אנחנו פה בבית. אתה אומר מטבע סכום קטן, ואם אני אגיד לך שזה מטבע זהב, ירון, הבנת מה אני מכוון? הגאווה היא המטבע אשר פסל המלך הגדול, ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא פוסל מטבעות. איזה מטבע הוא פסל? מטבע של גאווה. יש מטבע של גאווה, יש דבר כזה? מי יכול להסביר לי? יפה. או, יפה מאוד. מה הכוונה? הגאווה היא המטבע. מטבע מלשון מם טבע. מה זה מם טבע? מם, איך כותבים מם? מם, מם. מלשון מום. גאווה זה מום טבוע באדם שהקדוש ברוך הוא לא יכול לחיות איתו. הוא פוסל את האדם הזה. אם טבוע בך המום הזה, מום זה לא סתם נקרא מום. זה מום, הוא מוטבע בך, אתה פסול. אתה לעצמך פסול, אתה לא תוכל לחיות. מי שיעקוף אותך בדרך, אתה תרגיש שהדרך של אבא שלך. אתה לא תדע ויתור, אתה תלך עליו לבית סוהר. אתה תגיע למצב שהוא ידקור אותך, תדקור אותו, אתה תסתבך. למה? כי אתה גאוותן. כי יש בך גאווה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה המטבע שאני פוסל, אני לא רוצה את זה. בשבילך, לא בשבילי. תוציא את המידה הרעה הזאת ממך. קהל קדוש. הוא אומר, והזהירנו עליה בתורתו, כמו שנאמר, ישמר לך פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים. מה הקשר גאווה לישמר פן תשכח? כן, מי יכול להגיד לי? או, איך אני אומר את זה? שנאמר, ישמר לך פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים. ככה כתוב בספר דברים. מה הקשר בין גאווה לבין לא לשכוח את השם? שבן אדם גאוותן לא יזכור מי עשה בשבילו. פשיטה, מה שאתה אומר אמת.
אומר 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 רוח צדיקים כי הגאה ישכח יוצרו. אדם גאוותן, איך הוא מגיע למצב שהוא מתגאה? כי הוא שכח שזה לא הוא, זה הוא עשה. מי יותר מסוכן בעולם? אתם לבד יודעים. אדם גאוותן או ענוותן? אין מה להשוות, נכון? למה? כי ענוותן תמיד בטוח שלא מגיע לו. ואם עשו לו טוב, זה לא מובן מאליו. ואם עזרו לו, וואי, כמה תודה. הענוותן, זה כיף להיות חבר של אחד כזה. הגאוותן, כל מה שלא תעשה לו, הוא מרגיש שמגיע לו. מה זה, ברור, זה המגיע לי. גם זה משלי, זה שלי. מה זאת אומרת, מה אני? בוא נראה אותו, לא היה עושה לי את זה. אדם עכשיו מזמין איזה מישהו הביתה לתת לו הצעת מחיר. מה, כמה? 800. מה 800? התקנה 800. מה, אתה לא מכיר אותי? מה זאת אומרת? מה אתה יודע מה אתה, מה זה המחיר שאתה עושה לי? אתה פוגע בי? כן, אבל זה המחיר שאני לוקח, אני 800 שקל, אני יכול לעשות לך 750. מה, 750? יפה, אין כבוד, אה? מה זה קשור כבוד? זה עבודה שלי, עירוב שלי. הבנתי אותך, אומר לו. אני ואתה סיימנו. וכל מי שידבר איתי עליך, אני אגיד שאתה גם יקר וגם אל תדאג. הבנתי אותך. אבל למה ככה? מה? בשאל אותי מה המחיר, אמרתי לך מה המחיר. אתה לא טוב לך, עשיתי לך גם הנחה. זה הנחה? כזה, אתה אומר, תגיד את המחיר אתה, מה, מי אתה? בא בן אדם שני, כמה? אומר לו, עבודה כזאת 800. מה אתה אומר, 800 שלך? אומר, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני, גג שאני יכול להוריד לך זה 50. חיים שלי, תעבוד, או חיים שלי. יקר לי קצת. באמת יקר לי. חשבתי קצת פחות יעלה. באמת שאין לי. ואני בטוח שאתה בעל מקצוע הכי טוב. ובאמת, באמת, סליחה שהבאתי לך. כמה באת עד אליי להצעת מחיר? כמה להדליק של 50? כ-50 לא נעים לי, אני רוצה לגזול ממך. חס שלום. תראה איזה הבדל. אותם תשובות ענו בעלי המקצוע. רק עמדו מולם שני אנשים שונים. אחד גאוותן שחושב שהכל מגיע לו. והשני מבין שלא מגיע לי כלום, רק יש מה אני יכול לשלם, מה אני לא יכול לשלם. אומרת הגמרא, אתה תראה שהשני יעשה לו את העבודה ויגיד לו תשלם מה שאתה רוצה, מתוך רצון. אתה כזה מתוק, אני לא יוצא מפה. כמה אתה רוצה תשלם לי? למה? אתה חנוני מדבר רעש. כשאתה מדבר עם בן אדם, אומר שלמה המלך, דבר איתו בענווה, דבר איתו ברכות, בתחנונים. דבר איתו... מלשון תחינה, מלשון ש... וואלה, דבר איתו מהלב, אל דבר איתו שאתה דורך עליו. אל דבר איתו כאילו כלום. יושב איתך במשרד, אומר לך, זה המחיר. אתה רוצה תשלם, לא רוצה, יש עוד מלא זבל בשוק. כמוני, יש אחד. אתה שומע את זה, אתה אומר, עודד. מהסירחון, לא בא לך להישאר במשרד שלו. בא לך את הזבל שהוא מתכוון. וואלה, הזבל הזה לפחות זה זבל אורגני. מביש ריחו, איזה ריח הוא עושה. אתה יושב איתו באוטו, נוסע איתו שעה, שמע, תקשיב, לא, תקשיב, ככה וככה תעשה, אני אומר לך, תקשיב מה אני אומר לך, אני יודע מה אני אומר לך, אבל יש לי, אני חושב, מה אתה, מי שאל אותך מה אתה חושב? מי אמר שמה שאתה חושב זה מה שאתה חושב? מה אתה חושב, שאתה מבין מה שאתה חושב? אתה יושב אחד כזה, בא לך לפתוח דלת על 130 בכביש החוף. לפעמים אתה יושב עם בן אדם גדול ממך ב-20 שנה, אתה יושב לידו, והוא אומר לך, תגיד לי, יש לי איזה עניין ששאלו אותי שאלה. מה אתה אומר, מה לענות על השאלה הזאת? ילד קטן, בן 25, 4. אתה בן 45, 20 שנה מעליו. מה עברת בחיים, זה לא יעבור עוד 600 שנה קדימה. הוא יושב ואומר לך, מה, אתה באמת שואל אותי? כן, מה אני, ברור שאני שואל אותך, מה דעתך? ככה וככה וככה. אני את הדבר יפה, אני אחשוב על זה. נתת לי רעיון, אני אחשוב על זה. גרמת לה בן 25 להרגיש בן 40. הרמת אותו. ישאלו אותם למעלה בשמיים, המלכת את חברך? גרמת לחבר שלך להרגיש שהוא יותר ממישהו מרגישו? או שהנמכת אותו? הנמכת אותו, לך, תשרף כמו ששרפת אנשים.
הבאת לו להרגיש צונן, כיף, גן עדן, בוא כנס. המלכת את חברך בנחת רוח? הוא ישב לידך והוא הרגיש גדול, למרות שהוא קטן. או שהוא היה גדול והרגיש צוציק. איך הבאת לו להרגיש? שרק אתה יודע והכל אתה מבין? או שיש אנשים שכנראה מבינים יותר טוב ממך? הוא בא אליך הביתה, נתת לו להרגיש שהוא בא לבית ואתה אורח? אמרת לו, מה פתאום, תעשה קידוש יותר, למה אני? התווכחת איתו מי יעשה קידוש? או שזה היה ברור מאליו שהמלך פה עושה קידוש? הוא בא אליך הביתה ואמרת לו, נו, נו. אה? מה אומר? מה אומר הרב? או, הרב ישראל, אומר אורחות צדיקים, זה טבע, טבע, מום, מום, טבוע בכל אדם. בכל בן אדם, רבנו, טבוע המום הזה של הגאווה. אבל, אומר אורחות, רבנו בחיה בן פקודה בחובת הלבבות, הוא אומר, אם לא יעקור את הגאווה, לא יוכל להגיע לענווה. זאת אומרת, מה כתוב? סור מרע, ועשה טוב. אי אפשר להלביש טוב על רע. צריך לסור מהרע כדי שיתלבש עליו הטוב. הרב, רציתי להגיד איזה משהו ככה. הרב ישראל המתוק, רב ישראל הצדיק. רציתי להגיד איזה משהו. תמיד שאני רואה אותו בשיעורים שלי, אני כל פעם מתרגש מחדש, כי כל כך הרבה שמעתי על האיש שבו לפני הכל, שזה מרגש שבכלל עלה לפה, עד לפה, הגיע עד לפה. זה מרגש אותי מחדש, זה כל פעם... אני אגיד את זה, אני אוהב לשמוע אותך. אה? תודה רבנו. והיו לי עכשיו בקנות ילדים, מסתרתי, נתנות שבו לרבן, והיה לי גם חנוכת בית, אמרתי להשיג כל הרבה. איזה מתוק, תודה רב, תודה רב ישראל. רבי ישראל אמר שמי שיש בו את מידת הענווה, זוכה לראות תמיד בטוב. כי אין רע, נכון? זה מה שהוא אמר, אין רע. אין רע. מתי אין רע? שיש ענווה. כשאדם בעל ענווה, הוא לא יכול לראות רע. אבל כשאדם בעל גאווה, כל דבר הוא רואה רע. כי בעל הגאווה, לא משנה מה תעשה לו, לא מרגיש שזה מספיק לו. טעמו, אומרת הגמרא, טעמו מר. אפילו שמתוק, טעמו מר. בעל ענווה, אפילו שאתה מר, מתוק לו. ברמה כזאת. ברמה כזאת שהם, עודד, אדם עם ענווה, שאפילו אין לו, בגלל הענווה שלו, הוא נותן לך להרגיש שיש לו, והוא מרגיש שיש לו, ויהיה לו. כי מהמקום שנמצא בו, הוא רק יכול לעלות. בעל גאווה, הוא בגאות, הוא למעלה. אז לא משנה מה עושים לו, או לא עושים לו מספיק, הוא מרגיש לא עשו למעני כמו שצריך. זה לא פייר, לא מגיע לי. לא בסדר, זה לא אוסול, זה לא צדק. הוא תמיד מרגיש שיש חוסר צדק סביבו. למה? הוא בכזה גבוה, שהוא רואה את כולם קטנים. אז רע לו. לא מתוק לו. מה יותר יפה בעולם, לראות את המפל שאתה עומד מלמעלה, או שאתה מלמטה רואה את המפל? זה אורחות צדיק. רבנו בחיה כותב, שאתה עומד מלמטה, אתה רואה את המפל, יורד למטה, אתה רואה את המפל ביופי שלו. שאתה עומד מלמעלה, אתה לא רואה את היופי שלו. זה בעל הגאווה. שהוא מלמעלה, הוא לא רואה שום דבר יפה. הוא רואה, הוא מבין, אולי זה, לא, זה לא יפה. מלמטה, שהוא מלמטה, הוא רואה את כל היופי, הוא מסתכל למעלה, איזה יפה. לכן בן אדם, בן אדם, בן אדם, תמיד שמסתכל למעלה רואה בריאה יפה, שמסתכל למטה רואה אדמה. אומר הקדוש ברוך הוא זה מוסר. מה כתוב? והווה שפל רוח. רגע, מה זה שפל רוח? אומרת הגמרא, מה זה שפל רוח? שתמיד הוא משפיל את עצמו. משפיל את עצמו, לא מסתכל למטה, לאדמה. מה אמרנו, מה יותר יפה, האדמה או השמיים? נו, אז זה לא מנגד את מה שאני אמרתי, רגע. כביכול זה... זה מנגד. לא. אומר, כשאתה מסתכל למטה, אתה לא רואה את היפה. אבל כשמסתכלים עליך אנשים, על מה אתה מסתכל, הם רואים את הכי יפה. כי אם אני יושב עם מישהו שתמיד מסתכל למטה, אני רואה בו את הדבר הכי יפה. אני רואה בו כמה הוא למעלה. ואם אני יושב עם אחד שכל הזמן מסתכל למעלה, אז אני רואה בו שאני מחכה שכבר הוא יהיה למטה. כי הוא מכוער, כי הוא לא יפה. לכן אומר דוד המלך. הוא צריך להיות
שפק. אומר דוד אומר, נפשי, נפשי, כאפר? לכל תהיה, אני רוצה להיות כמו אפר. למטה. רק אדם, אמת. עין. לא, שין. ברעיך. באותיות, א', א', ב', כן, רשין. אחרי עין, פה. אחרי חב, שפל. שפל. תפה, אה? השתבח שם מולד, איזה חידוש. אין. אני לא יודע מה אני יושב פה בכלל. לא, אבא בישראל, השם ישמור אותי, אתה צריך לברך פה אותי. איזה מתוק הוא השתבח, אבו, השם ייתן לו אריכות ימים, אמן. תראו, אפילו לא קובייה, באורחות צדיקים, אנחנו כבר עליה 45 דקות מתוקות, ככה עבר בשנייה. זה לא קובייה, אתה יודע שזה לא היה קובייה פה אפילו. אפילו לא שפשף את החצי קובייה. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו ככה, ככה ברשות בעל הבית, בעל האכסניה, נדב מחלוף, שאני אוהב אהבת נפש, שאני אומר את זה ואני אגיד את זה תמיד. אמרתי את זה בגאווה ענקית, ואני מרשה לעצמי להגיד פה את המילה גאווה, אחרי שדיברנו על גאווה. הייתי ביום רביעי, הייתי עם הילדים שלי, עם המשפחה, האישה, הילדים. היינו במעלה דומים, במג'יקס. חן שוקה היה איתי, אשתו, הילדים. ויש איש שאני מאוד מכבד, ובאמת מגיע לו, כי הוא באמת איש טוב, איש רב פעלים. כן, אבי ארביב, שהוא קבר את האבא שלו. וזכינו להיות אצלו בשבעה, ונדב אוש כמובן ככה היה. וכשאני מזכיר את בעל הבית, אז ברשות בעל הבית, בהזדמנות הזאת לבעל הבית, נדב יש לו לב ענק. נדב יש לו עיניים טובות. נדב יש לו נפש, נפש של יהודי אמיתי. אני חושב שירון יכול להעיד על זה. מי שעובד איתו כל היום, כל יום, שותף שלו בעסק. ואם יש דבר שבאמת, באמת ככה, אני מסתכל על נדב ואומר לעצמי, למה בחרתי בשיעור הזה? כי נדב הוא איש שאוהב שהכל פדנט, הכל ישר, הכל כמו שצריך להיות. הוא לא אוהב דברים עקומים. אני יודע, מהרבה אנשים שיכולים להעיד עליו עדות, אפשר להגיד עליו כל מה שרוצים. הוא לעולם לא ישקר, הוא לעולם לא ירמה. לעולם לא. למה? כי הוא חי באמונה שמה שלי שלי, מה שמגיע לי, מגיע לי. שברוך השם, גם אם לא הכל טוב, הכל לטובה. אבל יש בנדב איזשהו משהו שמזכיר לי הרבה אנשים קרובים אליי, שזה הלב הטוב הזה. שאני רוצה ללמוד, אני רוצה לדעת, אני רוצה להשתפר. אני רוצה להיות יותר טוב. אם זה לאמא שלי, אם זה לאחים שלי, אם זה לשותף שלי. איך הוא בא ואומר לי, ישבנו פעם באיזה מסעדה, אני והוא, ישבנו באיזה מודיעין, באיזה מקום. הוא ישב ואמר לי בפנים, אמר לי, הרב, אני לא הכי טוב, ואני לא טוב כמו שאתה חושב. יש בי הרבה מה לתקן. זה שהוא אמר לי, יש בי הרבה מה לתקן, הבנתי שיש עם מי לדבר. והוא דיבר איתי על ירון, הוא אומר לי, אני רוצה להיות יותר רגוע עם ירון, ויותר... כאילו, מה אני בא להגיד? המחלה של הדור זה לא הגאווה כמו שאדם בטוח שהוא לא גאוותן והוא גאוותן. זאת אומרת, אפשר לרפא את עצמך, זה בהקשר למה שאמר הרב ישראל, אפשר לרפא את עצמך בתנאי שאתה מודע לזה שאתה חולה. אם אתה חושב שאתה לא חולה, אין מה לרפא. יש מה לרפא, רק אי אפשר לרפא אותך כי אתה בטוח שאתה... זה ידיעה. מה שאני סוגד לנדב בדבר הזה ומעריץ אותו על זה, זה שישב מולי ואמר לי הרב,
אני רוצה להשתפר בזה ובזה ובזה, וכמעט בכל נושא, ואני רוצה לדעת עוד, ולכן שומע את השיעורים שלך, ואני אוהב לשמוע אותך, ואני אוהב לדבר איתך, כי אני תמיד לומד עוד משהו. לפעמים אתה מדבר עם מישהו ואומר לך, אני יודע הכל. אל תגיד לי, אני יודע מה אתה רוצה להגיד, אין צורך, אני יודע. ואז אני אומר, אני אין לי מה להגיד לך, כי אתה יודע, אז הסתיימה השיחה. פעם זה היה חוסך כסף, שיחה כזאת, כי כל דקה הייתה עולה 6 שקל. היום אין מה לחסוך, רק תרצה להמשיך לדבר, ללמוד. מה שאני בא להגיד על בעל הבית, שאני אוהב את נדב, לא רק בגלל שהוא עושה למעני מה שעושה. ברור שנתינה מולידה אהבה, והוא עושה למעני הרבה והכל. אבל אני הכי אוהב אצלו שהוא רוצה להשתפר וללמוד. שהוא מבין, יש לי הרבה מה להשתפר. הרב, אל תראה אותי ככה, אני צריך הרבה שיפור. ואני כל כך אוהב שהוא אומר לי את זה, כי אני מבין שיום אחד הוא יגיע למצב ש... הוא יהיה שמח בעצמו מעצמו. כי הרבה אנשים היום לא שמחים מעצמם. לא אוהבים את מי שהם. הם מסתכלים על המראה, דרשתי את זה באור יהודה אתמול, הם מסתכלים על המראה ואומרים, אולי אני אעשה פה מתיחה, אולי אני אעשה פה שפתיים, אולי אני אעשה סנטר, אולי שיניים לבנות. אולי אני אלך למכון כושר, אני אעשה שריר יותר יפה. חודש הזה, חודש אלול. אדם צריך להפסיק לחשוב, להסתכל על המראה ולהגיד, איך אני מתייפה. השם רוצה שנתייפה. לא בחוץ. בפנים. ואם יש אדם שרוצה להשתפר בפנים ולשנות את הבפנים, יהיו לו את הפנים הכי יפות בעולם. כי החשוב ביותר זה הפנים ולא הפנים. יכול להיות פנים יפות, אבל בפנים מכוער. דקה לא תסתדר איתו. אבל הוא הכי חתיך. היא הכי יפה. אבל הם מכוערים בפנים. אי אפשר לשבת איתו דקה. ושיש בן אדם שרוצה להשתפר בבפנים, רוצה לשפר את הפנים שלו, כיף לך שיש לך אחד כזה לידך. כי תמיד הוא מרגיש, אני רוצה עוד. ולא תעצור, אני כבר יודע. לכן אומרת הגמרא, ככל שאדם קונה יותר ידיעות, כך קונה יותר חוכמה. מרבה דעת, מרבה מחוב. אבל דעת קנית, מה חסרת? נכון, יחב לך יותר שתדע. יחב לך שתבין כמה אתה חסר. יחב לך שתבין, וואי, כמה פספסתי. יחב לך שתבין כמה העולם הזה הפוך והכל לא כמו שצריך להיות. אבל ככל שגם יותר תדע, דעת קנית, לא יחסר לך כלום. וזה ככה בהקשר אליך, שאני בטוח שאתה תקנה עוד הרבה דעה ודעת, ולא יהיה חסר לך שום דבר. ירון, תודה שהיית בשיעור שלי. תמיד לי כיף, תמיד כיף לי שאתה בשיעור שלי. תמיד כיף שאני רואה אותך, שאני יודע שכל מה שאני אומר נדב עושה, אני יודע שזה היד אחת שלו, יד שנייה שלך, אני יודע שזה אף פעם לא לבד. אז אני מודה לך מהכרת הטוב, באמת באמת תודה. אני מודה לרבי ישראל שהגיע לשיעור לכבד אותי, שזה בשבילי, אני חושב שזה, דיברתי על כבוד וגאווה, אז אני מודה, זה קצת הרים לי שהוא נכנס, אז אני צריך לעבוד על זה שזה קצת ככה השתבר שמו לעד. אני מודה לכולכם שישבתם כאן, לכל אחד ואחד שנמצא כאן, לאשתו של נדב שנמצאת בחדר וככה נתנה לנו אותה, לעשות את השיעור הזה באווירה ככה בלי להפריע. קחו, תהנו, תעשו שיעור תורה, מה שנדב אוהב, כן, השתבח שמו לעד. ואחרון אחרון חביב ככה, עודד דודוב, אל תגיד כלום, אבל זה לב אחד גדול, לב ענק. עודד, אתה יודע, אני אומר אחרון אחרון חביב, כן, אבל אני, בנשימה אחת, אני הולך להזכיר עוד מישהו איתך. אבל אם תדעו איזה שאלות, עודד שואל אותי, זה לא להאמין שעורך דין, ובזה אני אומר, אני האחרון האחרונים חביבים, יש פה עוד איזה עורך דין קטן, חמוד, מתוק שלי. אתם יודעים, יש ביניהם לפחות שני דברים שקשורים. אחד הם עורכי דינים, אבל יש ביניהם עוד דבר אחד משותף. זה הלב הזה עם השאלות. שאני לא יודע אם יש עוד עורכי דינים ששואלים כאלה שאלות כמו שהם שואלים. שאלות שלפעמים הוא אומר, אני יכול להרוויח פה. אבל הרב, מותר או לא? השם שמח אם אני אעשה את העסקה הזאת, או שאני אעשה את הפעולה הזאת, או שהשם יהיה עצוב ממני. תעשה לי טובה הרב, אל תתחשב בסכומים. אם השם עצוב, אני עוזב. זה כמו חנצ'וק. יום אחד אומר לי, הרב, פנה עליי ככה וככה וככה. באמת מגיע לי ככה וככה וככה. אבל אם אני מבטר, השם יהיה שמח מזה. ברור, חנצ'וק.
וזה מה שהאורחות צדיקים מדבר. תוריד את העני. זה מה שבאתי להגיד. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה תהיה בגאווה, אתה תשכח מי יוציא אותך ממצרים. ואז אתה בעצם פסלת את כל התורה. אתה פסול אצלי. כי אם תבין שזה הכל ממני, זה הכל אני, אם לא תשכח שאני הכל עושה, ולא אתה עושה, לא כוחי ועוצם ידי עשה את החיל הזה, אז בעצם יש לך עוד אפשרות יום אחד להיות מישהו גדול. כי מי שרוצה להיות גדול, שתמיד יחשב את עצמו קטן. כי אם הוא יחשב את עצמו גדול, הוא יהיה הכי קטן בעולם. לכן, הסביבה שלי, תמיד אני גאה בה ואומר, זה אנשים שבאים מלמטה. איך אומרים בחוץ? דרווישים. עמך ישראל. לא צריך להיות גדול. לא צריך להיות גדול. לא צריך להיות גדול, תאמינו לי. גדולה בתורה. גדולה זה אצל השם יתברך בתורה. שם תהיה גדול. תהיה גדול בלדעת את המוסר, את ההלכות. לך תלמד. שים לעצמך ספר הלכה, חצי שעה ביום. תלמד הלכות. יש לך שאלה? תקשר. תשאל. תלמד מוסר. שם תהיה גדול, בתורה. לא בלהראות שאתה גדול. ולעצמך להגדיל את הידע שלך. כי ככל שאתה יודע יותר, פחות טעויות אתה עושה. אל תראה גדולה. מי שלא מראה גדולה, השם מגדיל אותו. אבל מי שרוצה להראות גדולה, השם מקטין אותו. שרוצה להגיע בכל מחיר להיות ראשון. איך אמר לי פעם מישהו עם פיזיותרפיסט? אמר לי, כל הבעיה של מי שיש להם מתיחות ברגליים, הם מתחילים בספרינטים. תעשה חימום, תחמם את השריר, קצת מתיחות, לאט לאט. מה אתה מתחיל לבום, בעיתות? ארבע ראשים, שש ראשים, תאומים, ילך לך כל הרצועות בגוף, לאט לאט. אל תן לקדוש ברוך הוא להגדיל אותך. איך? בזה שתהיה קטן. בזה שתהיה ענוותן. זה ככה מה שרציתי להעביר את הנקודה הזאת בשיעור הזה פה אצל משפחת מחלוף. אני מקווה שהתחזקנו קצת. איך היה השיעור? היה בסדר קצת ככה? כן, השתבח שמו לעד. נדב ראש, מה אתה אומר? תודה רבה לך. באהבה גדולה. חבר'ה, היה לי תענוג, ברשות האהובים שלי, חן, עודד, נדב, ירון, הרב ישראל וכל... חכם, הרב. חכם הוא חכם. וגון. אתה יודע למה קוראים לי חכם? למה? כי חכם לא נמצא בזה, טיפה שאתה יודע לצאת. איזה מתוק. קהל קדוש. תמיד יהיו ביחד. אמן. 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 תוך בריאות, תוך נעת, אמן. אמן. חזק וברוך. זה מזכיר לי, אבא שנדב, שהיה בא מישהו במוסר, ולא מכיר אותו, היה שומע את זה בבית, שולח אותו אליי. הוא אומר, אתה, אני בא נעלם. כאילו, היה... תמיד מפילה עליו. נדבוש, כל השיעור הזה מוקדש ללידה קלה של אשתך. עדן בת יונית. הקדוש ברוך הוא יברך אותה ללידה קלה כתרנגולת. שבטיק טק ככה, איך אומרים, טיק טק, תלד בידיים מלאות. שהשותפות שלכם תהיה לנצח מתוך שמחה, מתוך שפע, מתוך ברכה והצלחה, מתוך ששון ועיקר. ושבעזרת השם כל הדברי תורה, כל השיעורים שלנו, כל גלגל, כל סיבוב, כל רגע ורגע, שכל המעשים של הארגון, שזה הרבה חסד, המון חסד, המון תורה, המון מצוות, המון מעשים טובים, המון חזרה בתשובה. כל מה שהארגון הזה עושה, כולו מוקדש לעילוי נשמת האבא שלך, בעזרת השם אברהם בן רחל, שנשמתו תהיה גן עדן, שבעזרת השם יש פה עוד כמה אנשים שתמיד אנחנו בארגון מקדישים לאמא של עודד, סטלה,
דודוב, שהקדוש ברוך הוא יזכה, שהנשמה שלה בזכות כל המעשים שלו בגן עדן, סבא שלכן, אליהו אמינוב, שנשמתו גן עדן בזכות כל מה שאנחנו עושים, ועוד אנשים קרובים אלינו, שבזכות מה שהם עושים למען להעלות את הארגון הזה, שנשמות יקיריהם יהיו בגן עדן עליון, שנזכה תמיד לעלותם עד כיסא הכבוד. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה מצוות שנאמר, אדון החפץ למען, זה יתקוע יגדיל תורה ויאדיר קדיש.